שתבין מאיפה יצאתי. כשכל מה שיש לך ביד זה רק אמונה, תראה לאיזה מצבים עלולים להגיע. אמרתי, חייב להיות תורה, מלשון הוראה, שמדריך אותך כל דבר שנכון לעשות בחיים. יודע מה, אפילו שצריך לנשום, יש חוק שמכוון לנשום. אם לא, מרגישים מחנק ותחושה לא נעימה. אבל בזמנו לא ידעתי שחוקי הטבע הם התורה. אמרו לי, הכל בכתובים. אפילו לנשום כתוב היפך באפיו נשמת חיים. ואני לא יודע איך, בדקתי בחומש, והיה נראה לי שהחומש היה בסדר. אז אמרתי, יודע מה, הם צודקים, כל מה שצריך לדעת כנראה באמת נמצא בכתובים. טוב, היה לי כמה שאלות בעניין הזה. בדקתי בספר המצוות של הרמב״ם, ולא מצאתי שם שום ציווי לאכול. אז אמרתי, אולי יש דרך לחיות בלי לאכול. והיה לי כל מיני שאלות ששאלתי, ואף אחד לא ידע לענות לי. אפילו אנשים שנקראים בטעות רבנים ולא ידעו לענות לי. ואני נשארתי עם שאלות, באופן שהדרך היחידה שלי ללמוד הייתה להתנסות בעצמי. אם אתה נכנס אל התורה מתוך אמונות, אתה לא תצליח לגלות חוכמת חיים כמעט, אלא אם כן יהיה לך דרך מאוד קשה, שעברתי אותה, אני התחלתי מתוך אמונות. אני הייתי רק על אמונות, ואיך תחיה על אמונות אם הן תלושות מהמציאות? אתה מבין? וכך, חסר ידע, עם אמונות פלות, התחלתי את הצעדים הראשונים שלי. אז אמרתי, אולי יש דרך לחיות בלי לאכול? כי אם אתה אוכל בריאה אחרת, היא מתקלה. משם התחלתי, משום מקום בעצם. ואמרתי, אם אני לא עושה עבירות, אז למה שאני אמות? וראיתי שכשאני לא אוכל, הגוף שלי היה פשוט מתפרק, ומתפרק, ומתפרק, ואמרתי, טוב, אולי צריך להיות רזים. עד עכשיו ראיתי אנשים מלאים, אולי צריך להיות רזים לגמרי, ועדיין לחיות. הגעתי למצב שפשוט מאוד הייתי נופל. מרוב חולשה הייתי מאבד הכרה, רואה שחור ונופל, אבל הייתי מתעורר לאחר מכן. בקיצור, בדקתי כל מיני כיוונים, תקופה. לא יותר מדי, ברגע שהבנתי שהמהלך הזה לא נכון, שתבין מאיפה יצאתי. אתה רואה שהיום אני בריא, יודע שראוי לאכול, יודע להוכיח כל דבר שנכון. כל שאלה שתשאל אותי, אני יודע לענות לך. אבל בזמנו אף אחד לא ידע לענות לי, הייתי רק על אמונות מדומיינות. ואמונות, איך תחיה על אמונות? אתה מבין? עד שהגעתי למסקנה אחת פשוטה. אי אפשר בלי לאכול. אגב, דבר שהוא טוב והוא מושלם, הוא גם נראה טוב, ונראה מושלם, ונראה יפה, ומריח טוב, ובכל החושים שלך אתה מבחין שהוא טוב. בזמנו, אני זוכר שהסתכלתי על עצמי במראה, הייתי נראה כמו שלד עצמות. אחי, כל זה היה חלל. חלל, הגוף שלי היה מפורק, לזוז, לזוז, לא היה לי כוח להרים כלום. אם הייתי סוחב עגלה, הייתי מרגיש שאני משקיע את כל הכוחות נפש שלי בעגלה הזאת. הייתי מסוגל להתעלף. ואז הבנתי שלא ייתכן לחשוב שמהלך כזה הוא הגיוני, פשוט לא ייתכן. כמו שלד עצמות, היה יוצא לי ריח מסריח מהפה, אחי ריח של משהו מת מהפה. לא הייתי אוכל כמעט, איזה ביס מבננה, וזהו. ואז הבנתי, אוקיי, אני לא יכול להישען יותר על אמונות מהתבוננות של קודמיי. אני יכול לקבל מהם השראה ורעיונות לבדיקה, אך לא לקחת את דבריהם כאמת מוחלטת. הבורא נתן לנו היגיון. הוא קבע היגיון שמתאים לכולם. וכיום הגעתי למצב שאני יכול להוכיח כל דבר, על פי חוקים הגיוניים ולא על אמונות תפלות. אז לגבי האכילה, ברור שטבוע בנו תחושת רעב. זהו חוק טבע שבא לך ונותנו לאכול. ובעצם הבנתי לאט לאט שהערב רעב האלה שפרוסים בכל מקום כמעט, איבטו לנו את הדת, מכרו לנו סיפורי שווא והבלים. מאז הספקתי להתפתח ולהבין שהאמת נמצאת לנו ממש מול העיניים. אם רוצים לחיות כרצון הבורא, כל מה שצריך הוא להתבונן בחוקי הטבע שהוא קבע בעולם. כל קביעה שהוא קבע, יש לה סיבה. אם מבינים את הסיבה, אז ניתן להשיג את ההיגיון שמאחורי כל חוק. ניתן להשיג היגיון בחיים. ואני לא מדבר על חוקים מסובכים כמו מדידת מהירות ודברים כאלו. אלא אני מדבר על חוקים פשוטים שכל ילד קטן יכול להבין אותם. אני רעב, סימן שאני צריך לאכול. אם אני רץ וכואב לי בחזה ומתנשא בכבדות, לא נעים לי, כי לא נכון לנו לרוץ למרחקים גדולים מדי. ונכון שניתן לשנות את הטבע שלנו ולהתרגל לרוץ, ואז כבר לא יחב לנו. אבל כל סטייה מחוק, החוק החיים הבסיסי, היא עלולה להוביל לאובדן חוכמות חיים נוספות. כי אתה בורח למעשה מחוכמת החיים הטבעית, ומקבל על עצמך חוכמת חיים אחרת ולא טבעית. וחוכמה אחרת זה לא חוכמת חיים, אלא ממש להפך. חוכמה שמאבדת משמעות מהחיים, ומובילה לחיים משעממים וחסרי משמעות, ומלאי סזיפיות, התשה ועיבוד טעם. אז לסיכום, למדתי בדרך הקשה שאמונות קדומות וסיפורי היסטוריה או אגדות, כל אלו יכולים להוות רק השראה, אך אין לקבל אותם כאמת מוחלטת. את האמת המוחלטת נשיג מתבוננות בחוקי טבע אלוהיים והגיוניים, שאותם אנחנו לומדים במהלך חיינו. הסוף. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה יעשה לנו שמח.
בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!